בורא עולם אומר שארץ טובה. מבטיח לאברהם אבינו ארץ טובה. בורא עולם שולח אותנו לבדוק. אני צריך בתוך תוכי להתבייש. אני עושה את השליחות כי עם ישראל ביקש. אבל אני הולך בשיא ההרגשה והידיעה הברורה שוודאי זה הכי טוב. יהושע בן נון מפחד. ליבו מפרפר. הוא מרגיש שמשהו פה מריח לא טוב. הוא מרגיש שהדרך הזאת עלולה להשתבש. הוא רואה את הגישה של האנשים שיוצאים כך, בלי לקבל ברכת דרך ממשה רבנו. מאיפה עלה לי יהושע בראש? ישאל אתכם שאלה. מאיפה עלה לי יהושע בראש בכלל לחשוד שיכול להיות פה משהו לא טוב? בסדר, שלחו אותנו, אללה, נלך, נסתכל, נגיד, הכל טוב, מה בעיה? יהושע בן נון, רבותיי, נער, לא ימיש מתוך האוהל, קודש קודשים, אי אפשר תאר. משה רבנו היה בשמיים, הוא ישב מתחת להר, לא זז עד שהוא ירד חזרה. היה דבוק ברבות שאין דברים כאלה. כל הזמן רוצה ללמוד הלכה עם משה רבנו. לא סתם זכה להיות מנהיגם של ישראל אחר משה רבנו. פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. זה לא בדיחה. יהושע? על מה אתה מפחד? מה אתה הולך לקבל ברכה עם משה רבנו? עצם העובדה שאני רואה שהאנשים האלה מאמינים בעצמם. והפסוק והתנא אומר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. איך אתם הולכים לדרך בלי לבקש תפילה, ברכה מגדול הדור, ממקבל התורה, ממוסר התורה, ממשה רבנו, תברך אותנו שנצליח, תברך אותנו שלא ניפול, הם סומכים על עצמם. רבותיי, טוב כסיל, שלמה המלך אומר, חכם בעיניו כסיל טוב ממנו. אדם שאומר, אני חכם, הוא חכם בעיני עצמו, כסיל, טמבל יותר טוב ממנו. מה אתה שומר על עצמך? ואל בינתך, אל תשעין. אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו ייפול ברעה. במה אתה סומך? על מה אתה נשען? על משענת הקנה הרצוץ? למה לא הלכתם למשה רבנו לקבל ברכה? יהושע רואה את זה ואומר, חבוב, אני חייב ללכת לקבל ברכה ממשה רבנו שאני לא הולך ליפול פה באיזה משהו. הוא יריח. משה רבנו מוסיף לו עוד יוד, לא סתם. יהושע יהיה יושיעך מעצת מרגלים. פחד. כלב בן יפונה נמצא עם, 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 עם אותו מיטה משלחת. גם הוא לא היה אצל משה רבנו. אבל באמצע הדרך הוא קלט, מה עשיתי? יהושע הלך, קיבל ברכה ואני לא. והוא כבר שומע את הלחשושים בדרך שהם נשמעים לא טוב. ומה הוא עשה? ועבדי כלב עקב היתה רוח אחרת עמו. איזה רוח? הוא הלך להשתתח בקברי אבות ויבוא עד חברון. לאן הלך? הלך לחברון לקברי אבות ובכה ובכה ובכה. אבות קדושים תתפללו עליי שלא אפול. שתי אנשים ששרדו את הדרך הזאת, את התופת הזאת. 12 מרגלים הלכו, 10 חזרו רשעים, 2 נשארו צדיקים. מי הם? ניחוש קל. יהושע שקיבל ברכה וכלב שבכה על קברי אבות. שמעתם? יהושע שקיבל ברכה וכלב, מה עם כל העשרה? והאנשים מוציאי דיבת הארץ רעה מתו במגפה רעה לפני השם. איך מתו? לשונם יצאה עד טבורם, תולעים יצאו להם מהטבור עד ללשון ואכלו אותם. זה היה המוות שלהם. למה דווקא לשון? דיברו לשון הרע על ארץ ישראל. למה דווקא טבור? ארץ ישראל היא טבורו של עולם. וככה מתו. איבדו את כל העולם שלהם.